Oh, sole mio! תמיד בסרטים רואים איך מישהו מצליח לשבור זכוכית רק בעזרת הקול שלו. התערבתי עם דניאלה שזה אפשרי. מה אני עושה לא נכון? אולי צריך לשיר משהו יותר קלאסי. ים של דמעות בשתי עיניי! זה לא יותר קלאסי? טוב, אולי אי אפשר לנפץ זכוכית באמצעות הקול? מה נראה לכם? בדיוק בשביל התלבטויות כאלה, אני מזמין לאולפן את המומחית שלי לענייני ניסויים מדעיים, רעות ממוזיאון המדע בירושלים. שלום רעות, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך בן? בסדר, אני מנסה לשבור את הזכוכית באמצעות הקול שלי ואני לא מצליח. האמת, שמעתי כאן בצד והסתכלתי ובאמת הניסיון שלך לא היה כל כך מוצלח. רגע, את אומרת משהו על השירה שלי? לא. ממש לא. הדבר היחיד שאני אומרת זה שבדרך כלל צריך קול מאוד מאוד גבוה ומאוד חזק. ולאורך זמן. אני חושבת שנשלח אותך להתמחות באופרה. וואו, תודה. נראה לי שזה יעזור, לא? אני אשמח. כן, את חושבת שאני יכולה לעשות את זה יותר בקלות? אני חושבת שהן מצליחות לעשות את זה, אני לא יודעת עד כמה זה קל. אוקיי. אבל אני כן רוצה ללמד אותך כמה דברים לגבי קול. כן. הדבר הראשון שאני רוצה להציג בפניך נקרא קולן. קולן. והוא עוזר לנו בדרך כלל לכוון פסנתרים וכלי נגינה. אני רוצה שתיתן איתו מכה קטנה על השולחן, בבקשה, תשים לב שהמזלג ממש נוגע בשולחן. אתה מוכן? כן. שלוש. רגע, שירו כולם. שלוש, ארבע, ו... שמעת את זה? כן. אבל אתה נשמע לי קצת ביישן, חזק. אתה שומע את זה? כן. אני אעשה את זה גם עם שלי. וואו. אתה שומע את זה טוב? כן. וואו, זה מגניב. אז הקולנים האלה בעצם... I just called... to say. תיזהר על השולחן, זה באמת. סליחה, כן, לא, זה... זה עמיד. מי שבנה אותה, כן, הוא עמיד בעצמו. נו? אז הקולנים האלה בעצם עוזרים לנו להשמיע צליל. כן. ואני רוצה להוכיח לך שכדי שהם ישמיעו צליל, הם צריכים לרעוד. אוקיי. אז בוא נשים פה את כדור הפינג פונג שלנו. כן. ושים לב מה שאני עושה, אני נותנת מכה קטנה, מקרבת את זה לכדור הפינג פונג, נוודא שהוא באמת עומד במקום. וואו! אבל זה לא היה מספיק חזק. אז אני רוצה לנסות. תנסה. מגניב! מה, איך זה קורה? איך זה קורה? רגע, אני חייב לנסות שוב, שנייה. אין שום בעיה. וואו! איזה יואו, ראית? אני רואה. מגניב. רגע, אז שנייה, איך זה עובד? אז בעצם הקולן שלנו כל הזמן רועד. רק כשהוא רועד, הוא משמיע צליל. אותו דבר קורה דרך אגב במיתרי הקול שלנו. אם תשים את היד כאן, תוך כדי שאתה מדבר או שר, אתה תרגיש ממש רעידות. נכון, אפילו אני רק צריך לעשות נכון, ואז אני שומע נכון. ומיתרי הקול שלנו באמת רועדים, כי עובר דרכם אוויר. כן. ומה שאני גורמת לקולן לעשות ברגע שאני נותנת לו מכה, זה בעצם לרעוד. כן. הרעד הזה עובר לכדור הפינג פונג כשמתחיל לקפץ. אוקיי. בן, כבר עשית מקלחת היום? לא. לא. אני רוצה להוכיח לך שזה באמת רועד, ובשביל זה אני אשתמש כאן בכוס המים. כן. אבל תעמוד קרוב כדי שזה יוכל. אוקיי. שים לב. לא קרה כלום. לא קרה כלום. הקולן שלי לא מספיק רעד. לא. ניתן מכה חזקה יותר. עדיין לא קרה כלום. תנסה אתה, אולי אני לא עושה את זה טוב. וואו! מגניב! שוב. יואו, מדליק! אז זה דרך חדשה לעשות מקלחות. איזה מדליק זה, יואו. מדהים. אבל אני כבר התקלחתי. אני ממש מתנצל. לא בסדר, בן. לא נורא, שטויות. זה מרענן. זה מרענן, נכון. חם היום. וואו, איזה מגניב. כל זה רעד, כמו שאמרתי. כן. והבאתי לך תיבת נגינה מאוד מאוד מיוחדת. זו תיבת נגינה מאוד קטנה, בדרך כלל שמים אותה בקופסאות שפותחים והן מנגנות. כן. וכל מה שצריך לעשות זה כאן לסובב, ובוא אתה תקשיב ותגיד לי אם אתה שומע את זה טוב. שומעים את זה? כן. כן? אבל קצת חלש, נכון? נכון. אז
קודם כל, אני אראה לך שיש לי כאן מסרק ממתכת. נכון, אני צריך אותו אחר כך. אנחנו נדאג לזה. ובעצם יש לי כאן נקודות מאוד מאוד קטנות על הגלגל. כן. ברגע שהמסרק נוגע בנקודות, הוא מתחיל לרעוד. ואז אמרנו שרעד הוא קול. כן. אבל אנחנו לא שומעים את זה מספיק חזק. נכון. בשביל זה יש לי כאן... קרש. קרשת. אתה מוכן? כן. בוא תתקרב, אולי זה לא יעבוד, בוא נראה. אנחנו כבר שומעים את זה קצת יותר טוב, נכון? איזה יופי, כן. מקסים, אנחנו רק צריכים ככה... אור נרות ואולי איזה פסטה. כוסות יין כבר יש לנו? כן. איזה כיף. ורגע, זה לא מספיק חזק בשבילי. לא. כי אני רוצה שגם בבית תשמעו את זה. אנחנו רוצים להקפיץ פה את האולפן. אתה מוכן? עם בח, כן. יש לי כאן תיבת עץ חלולה. אני אניח כאן את מכונת הנגינה שלי, ו... אבל זה באמת יותר חזק. זה נשמע יותר חזק. נכון. וואו, איזה מדהים. אתה יודע איך קוראים לתיבה הזאת? לא. יש לה שם מאוד מיוחד. איך קוראים לה? היא נקראת תיבת תהודה. תיבת תהודה. תהודה, כמו הד. נכון. והיא בעצם עוזרת לנו להגביר את הצליל שמגיע מהמכונה. מגניב, זה כמו רמקול. זה כמו רמקול, בדיוק. אבל איך זה קורה? איך זה קורה? בעצם הקול מגיע מהגרון שלי, ממיתרי הקול שלי, כן. אליך לאוזניים, mm-hmm. דרך האוויר. נכון. באוויר יש חלקיקים. אוקיי. Okay. ואמרנו שקול זה רעד, אתה רואה אותם? לא. קטנים נורא. ממש. ממש. והם בעצם, הרעד שאני יוצרת במיתרי הקול שלי, עובר דרך החלקיקים, חלקיק אחרי חלקיק אחרי חלקיק, עד לאוזן שלך. וואו. בגלל שהאוויר הוא גז, החלקיקים שלו די רחוקים אחד מהשני. לעומת זאת העץ, הוא מוצק. החלקיקים מאוד קרובים אחד לשני, ולכן הרעד עובר מהר יותר, ופחות ממנו הולך לאיבוד. אז הצליל שאני מקבלת הוא יותר חזק. מגניב. ובתיבת תהודה אני עושה אפילו טריק יותר גדול. מה? יש לי כאן בעצם עץ, כן. ובפנים אוויר. כן. אז אני מרעידה את העץ, והוא מרעיד את האוויר. זאת אומרת שהאוויר שמגיע אליך, יש בו יותר רעד. ולכן הכל גם חזק יותר. מקסים. ההסבר שלך ממש גרם לי לרעד פנימי. אתה רוצה לנסות שוב עם הכוס? עכשיו עם זה? תנסה. מה? לשיר לה. לשיר לה? טוב, נראה לי שאני... אולי זה קצת מציק גם לצופים בבית, אז אני אנסה את זה אולי אחר כך נבד עם עצמי. אבל בכל זאת, את יודעת מה? ניסיון אחרון בעזרת כל, אני אשבור את הזכוכית הזאת. רעות, תחזיקי בבקשה את הכוס. אני מחזיקה את הכוס. אוקיי. תזכרו שהכל בחיים זה מדע, כן? עובדה.